חברים, כאן הם אום גיימינג ויאלי גיימינג עושים סרטון על כדורגל. דו-קרב פנדלים. הם פנדלים. יונתן ואיתי יעשו דו-קרב פנדלים. המנצח ייתן למפסיד כאפה. בואו נראה איך זה ילך. בועט, אבל מחטיא את זה. הדו-קרב פנדלים הוא עד 5. קדימה, מהר יותר. אתה מחטיא את זה. הוא בועט ומחטיא. והנה יונתן שוער. יונתן, הוא צילם את כולך. איתי בועט ומחטיא. בינתיים 0-0 וזה עד 5. אחרי זה גם נעשה משחק. איתי, אני גם רוצה... עוד כמה ימים או היום נעשה סרטון גם משחק. איתי, אני גם רוצה לשחק. ויונתן מתכונן לבעוט. האם הוא יכניס? האם הוא יכניס? בועט ולא מכניס. אף אחד לא יכניס פה. עד כמה זה? עד 5. אפשר עד 3? 3, בסדר, עד 3. צופים יקרים, עד 3. הוא בועט, אבל מחטיא. אבל מכניס, איתי שם ברשמה. מחטיא. ומחטיא. בסדר על העתירה הזאת חברים, פשוט הייתי צריך לעשות משהו. הוא מתכונן לבעוט. הוא בועט ולא מכניס. הנה השחק. הוא בועט. גול! 1-0 יונתן! הנה הבועט. מעל השער! איזה החמצה. והנה השחקן שהבקיע את הגול. שם. הנה השחקן שהבקיע את הגול. הנה עוד פעם הוא קורא לך. קבל. והנה השוער הדגול. והנה השחקן הדגול. הוא מתכונן. הוא בועט ומחטיא גם את זה. מישהו מפליט בפריחה. באת. חברים, אני בן 9, אז אם אתם רוצים לכתוב לי תגובות, תכתבו לי בבקשה בעברית, כי אני לא כל כך יודעת לקרוא אנגלית. קיבלתי 90 באנגלית. איי. איתי, אתה עכשיו מחטיא. תראו איזה אירוניה. על ההה. הוא מתכונן לבעוט. הוא בועט. יונתן בשער, אבל זה גם בחוץ. 1-0 עדיין. איתי, למה ויתרת לו בביתה? ויונתן מתכונן לבעוט, הוא בועט. ולא, איזה הצלה. הוא מתכונן לבעוט, ויונתן בשער. האם הוא יעדוף או יכניס? הוא מחטיא גם את זה. הגול הזה לא נחשב, חברים. זה יהיה סתם, כי לאיתי היה מחזור שמה. בינתיים התוצאה היא 1-0 ליונתן. חזרנו לכם, יונתן מתכונן לבעוט. הוא בועט מעל השער.
אבל גם מחטיא את השער הגדול. הנה השער הגדול. אם אתה לא בא לאכול, היא משאירה אותך פה. אם אתה לא בא, אז היא משאירה אותך פה, ואתה לא הולך לבריכה. 1-0 בינתיים אנחנו הולכים לבריכה, מה אתם לא רוצים לבריכה? 1-0 ליונתן. זה איתי מתכונן לבעוט. מה היה לי עדיין 1-0? הוא מתכונן ביום בועט. וגול! 1-1! אחת. ועשיתי את זה במגרש. ויונתן מתכונן לבעוט. בועט? אבל לא מכניס. והנה איתי. האם הוא יכניס גם את הפנדל הזה? לא, הוא לא מכניס את הפנדל הזה. והנה השחקנים הדגולים, הירוק והכחול. הנה השוער, הנה השחקן. האם הוא יכניס או האם הוא יעדוף? הוא יודף את זה. הנה השוער, הנה השחקן. 1-1. והאם זה ישתנה עכשיו? הוא בעט ומכניס! 2-1! איזה מהפך! איזה מהפך! והאם יונתן יכניס את זה? הוא בועט. החוצה. הנה יונתן הגדול. הנה איתי הדגול. הוא בועט. אם הוא יכניס? לא! איזה קורה! אם הוא היה מכניס את זה הוא היה מנצח. הוא היה נותן כפה ליונתן. זה עד 3, למה לא יכול לתת ליונתן כפה? ויונתן בועט. אבל הוא עודף. תן לו כפה על הפנים. הנה השוער הדגול. הנה השחקן הדגול. איתי כפה. עוד קורה! מה קורה לאיתי? למה היא לא נותן לי יונתן כפה? מה קורה לאיתי? אני כבר לתת לו איזה אחת כזאת, פצצה. בא לי לתת לו אחת שהוא לא ישכח בחיים, אחי. 2-1 לי, אתה בהפרש 2 נקודות, ואני בהפרש נקודות, אבל זה ייתן לי. ויונתן בועט. האם הוא יכניס? הוא בועט. יכניס. ומעל השער. איי. הכוחה שלי, תיתן לך מזכרת. בונה, אתה מוסיף טלפון אליי? לא. איתי, יונתן הכניס. הוא לא, תן. הוא הכניס לך. מה משנה, תן. 2-2. 2-1, אתה לא עושה זה טוב. אם אני מפסיד פה, הוא ייתן לי כפה, 2 כפות לכל אחד. אוקיי. אתה פותח פלס שטן. איתי, בבקשה. צופים יקרים, הוא פותח פלס שטן. הוא נראה לי הולך להצטער על זה. לא, הוא לא הולך להצטער על זה. הנה מביא כדורים שלנו. כאן החמוד הזה קטן. הוא בועט ומחטיא! ואיתי, יונתן אמר שאם הוא מפסיד אז נותן לו 2 כפות על כל לחי. אוקיי. ואני מאמר שאני מנצח. איתי, תן לו כפה לפנים. איתי, תן לו כפה לפנים. תראה לו מה זה. זה אתגר כפות. הופה, הנה, איתי. אם הוא מכניס, יונתן הולך לקבל 2 כפות על כל לחי. והוא הולך לבית חולים. 6. אמרתי לכם, אני אנצח. לא, 2-1 לי.
הנה השחקן הגדול, והנה השוער הדגול. השחקן מתכונן לבעוט. אם הוא מכניס זה 2-2. משקוף! אני לא מאמין! אני לא פאקינג מאמין לזה. אני לא מאמין! טיפה למטה זה היה גול. סנטימטר למטה זה היה גול. הוא פועט? איזה החמצה, החמצת כזה. והנה יונתן הדגול. הנה יונתן הדגול, הנה השוער הדגול, בועט ולא מכניס. הוא לא מכניס את זה, מה דה פאק. והנה השוער, הנה השחקן. אם הוא מכניס. יונתן יקבל כף על הפנים. או, איזה החמצה. לא היה. חוזר. רואים, לא היה גול. זה חוזר. בסדר. אם אתה מחטיא, אני נצח. גול! 2-2! אין רגע אתה, יאללה ביטה. איתי בועט. הוא בועט. מעל המשקוף! גול! איתי שוער. יונתן שוער. 2-2! אם הוא מכניס. הוא מנצח. פנדל חוזר. ויונתן עכשיו צריך לבנות מהשאר הזה. והאם הוא מכניס את זה? אם הוא כן, אז שמחה גדולה. אם הוא לא? לא! אם הוא עכשיו מפקיע, הוא יקבל 2 כפות לפנים, יונתן. נו? יאללה, כפו על הפנים. יאללה, כפו. יאללה. תן. כן מסיים את זה חברים, אז יאללה ביי.